יפה. סוף השבוע אומנם רחוק, אבל יש מי שלא יכול להתאפק, הוא מחפש מקום לנקות בו את הראש, גם באמצע השבוע, בשעות הלילה. בדיוק בשביל זה נמצאת איתנו חלי אורהכט. שלום חלי. היי שרון, ערב טוב. כן, אני עייפתי ממקומות הבילוי בתל אביב, והחלטתי לקחת פסק זמן, קצת להתעברר מהעיר הזאת. אז איפה בילית, חלי? חזרתי לעיר נאורה, עיר רעננה. אני זכרתי את העיר הזאת כעיר מאוד מנומנמת, ווואלה, ממש הופתעתי. הגעתי לשני ברים מקסימים. אחד השנקין, השני השש. ממש אחלה חבר'ה, מוזיקה טובה והמון מקומות חנייה. רצינו להביא את תל אביב לרעננה. זאת אומרת, אני בתור בליין, נמאס לי לצאת לתל אביב 5-6 פעמים בשבוע. בנות פה זורמות? בטח, מה זה, מה זאת אומרת? אתה יודע, צריך טיפה קצת להתאמץ, אבל להזמין פה צ'ייסר, צ'ייסר שם זה משקה. קרו פה הרבה דברים בחשירות הנכים, יש לנו פה את השפה בצד. אני חייב שאתה פותח באיזה סיפור. לפני איזה חצי שנה, 8 חודשים, אנחנו עושים סגירה, מדליקים את האור, רואים מייל של גבר ותיק של אישה. האוכלוסייה, פחות או יותר, זה חיילים ברובם, נעים איפשהו בין 20 לאמצע השבוע, יכול להם להגיע ל-25-6-7. אם זה רעננה, זה אומר שאין פה ארסים? לא, אין. תל אביב זה כזה מלא ארסים, פרחות, ופה זה אנשים טובים, וזה, בחורות טובות, בית טוב, זה לא... עובר רבע שעה, 20 דקות, 25 דקות, טוב, אף אחד לא פה. פתאום יוצא איזה מישהי מהשירותים, שיער קצת פרוע, הולך תקור, מגיע, אומרת, אופס, לא שמו לב לשעה, לקחה את התיק. In other words, it's R.E.A. the meaning of this thing called love. איך הטיפים? אנשים פה נדיבים? זה רעננה, וברעננה יש טיפים מאוד טובים, ואנשים שמאוד יודעים לפרגן. יש פה קוסיות בטירוף. באתם ביחד? לא. יש מצב שתסיימו ביחד? לא. דקה שתיים עוברים, הגבר מגיע, לוקח את המיל, אומר תודה רבה, יצא מהמקום. ניסיון אומר לך, יש פה ים, ים, ים. ולך כבר יצא? לא, אני בטול. במקום להזכיר חדר במלון, מזכירים לך את השירותים. אני לא מזכיר, אני נותן. אני רואה רק חבורות של גברים יושבים פה לבד. זה יום חמישי. מה זה אומר? יום שישי זה יום החזק. פשוט לא הולך היום. אין מה לעשות. שירותים פה לא סטרילים כאילו, באמת, זה לא... הם לא סטרילים או שלא הייתה לך אופציה? מאז שפתחתי את הבר, פתחתי את הבר עם חברה. החזקנו עוד 7 חודשים ביחד. הבר פתוח כבר 2.5 שנים, ואני רווק לי כבר 2 שנים.